בליקוטי מהר"ן אומר רבנו שיש מצב שנקרא יראות נפולות. מידת היראה זה מידה בקדושה, ליראת השם. אבל היצר הרע מפיל את היראות ליראות נפולות, זה לפחד מדברים שקורים בעולם הזה. ועכשיו אנחנו נמצאים בתקופה שעובר הרבה הרבה פחדים, חרדות וניסיונות מאוד קשים בהרגשות האלה. כיצד מתמודדים איתם? רבנו מגלה לנו עצה נפלאה מאוד בדבר הזה, כיצד להעלות את היראות הנפולות מהעולם הזה, להעלות את היראה לשורשה. היראה בשורשה זה נקרא יראת השם. רבנו אומר, על ידי שאדם עושה חשבון נפש. כשאדם שופט את עצמו על ההתנהגות שלו, איך אני מתנהג במידות, במידת הכעס, בקנאה, איך אני נמצא בתאוות המיותרות של העולם הזה, איך אני מתנהג עם בן אדם לחברו, בבית, עם אשתי, עם הילדים, עם החברים שלי, וכן הלאה. אדם עושה חשבון נפש, אדם שופט את עצמו. שופט את עצמו, הוא רואה. במקום שאדם טועה, ומי מאיתנו לא טועה בדברים האלה, מי מאיתנו לא נכשל בדברים האלה, זה מציאות העולם לטעות. אבל, רבנו אומר, טעית בסדר, רק תראה שטעית ותגיד לקדוש ברוך הוא, סליחה, תעזור לי לא לכעוס יותר, לא להקפיד יותר, לא לקנא יותר, לא להיכשל בתאוות מיותרות של העולם הזה. זה נקרא שאדם שופט את עצמו. ובאמת, המשפט זה לא דבר קשה. לא דורשים מהאדם שיצא מכל התאוות, מכל המידות. הכוונה היא, תהיה מודע. תכיר בזה שאתה נכשל. הנה, אתה נכשל פה בכעס, פה בשמירת עיניים, פה בדיבורים לא נכונים, וכן הלאה. כל אחד ואחד מאיתנו יודע בנפשו. כאשר אדם שופט את עצמו ומבקש מהקדוש ברוך הוא, אומר לקדוש ברוך הוא, סליחה שטעיתי, תעזור לי לא לטעות, זה נקרא מידת המשפט. אומר רבנו, יסוד מאוד גדול. על ידי זה אדם מעלה את כל הפחדים מהעולם הזה. פירוש הדבר שאדם מפחד, זה גזרה מלמעלה שאדם מפחד. איך אנחנו מתקנים את זה, איך אנחנו מעלים את זה? על ידי מידת המשפט. לכן, עכשיו, בזמן הזה, מאוד מאוד טוב, מאוד מאוד חשוב, שכל אחד יהיה לו זמן ביום. 5 דקות, 10 דקות, כל אחד לפי מה שנוח לו, שאדם יתבונן בעצמו וישפוט את עצמו, איך הוא מתנהג, יעשה על זה, יבקש סליחה ויבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי לא לטעות בזה. על ידי זה אנחנו מתקנים ומעלים את היראות הנפולות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.